שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין מרק ירקות עשיר וקל. המצרכים הם 2 תפוחי אדמה גדולים חתוכים לקוביות, 3 גזר חתוך לקוביות, שועית ירוקה שהרתחתי במים, אפונה, תירס, בצל אחד קצוץ, כוסברה קצוצה, 1.5 כף רסק עגבניות, 1.5 כף שמן לטיגון, 0.5 כפית קורקום, 0.5 כפית פפריקה, 0.5 כפית חווייג', מעט פלפל שחור ומלח לפי הטעם. אופן ההכנה: אני שמה שמן בסיר על אש בינונית, מחכה שהשמן יתחמם ומוסיפה את הבצל ומטגנת מעט. אפשר להוסיף למרק איזה ירקות שרוצים. אני מוסיפה את הגזר ואת התפוח אדמה ומערבבת מעט ומטגנת עוד כדקה-שתיים. אני מוסיפה את רסק העגבניות ומעט מים רותחים ומערבבת הכל ביחד. אני מוסיפה שועית ירוקה, אפונה ותירס. מוסיפה מים כ3/4 מגובה הסיר ומערבבת. ומביאה לרתיחה. בינתיים אני מכינה אורז במחבת. אני מטגנת בצל, אני שוטפת את האורז היטב ומסננת, שמה את האורז במחבת ומטגנת את הבצל עם האורז כדקה-שתיים. על כל כוס אורז אני שמה 1.5 כוס מים רותחים. מתכון לאורז אתם יכולים לראות בערוץ שלי ביוטיוב. מוסיפה מעט מלח, מערבבת ומביאה לרתיחה. מכסה במכסה ומניחה מעל מגבת ומבשלת 20 דקות על אש הכי נמוכה. אני מוסיפה את התבלינים למרק. ומערבבת.
מכסה את הסיר ומנמיכה את האש ומבשלת עוד כחצי שעה עד שתפוחי האדמה והגזר מתרככים. חמש דקות לפני סיום הבישול אני מוסיפה את הכוסברה ומערבבת. מכסה את הסיר ומבשלת עוד 5 דקות. אחרי 20 דקות אני מוציאה את המכסה ומפרידה את האורז. מכסה שוב במכסה, מניחה מגבת ומוציאה מהאש, והאורז מוכן. אני מערבבת את המרק בודקת שתפוחי האדמה והגזר יתרככו והמרק מוכן. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.